אין כמו יציאה לשטח, טיול ולינה בחיק הטבע כדי להשרות עלינו רוגע ושמחה מחוץ לבית. אם כבר אורזים ציוד לטיול, אז למה שלא נהיה טיילים אקולוגיים? נכין לכלי הרחצה שלנו תיק נוח במיוחד, שעושה שימוש חוזר במגבת ישנה ומשדרג אותה למוצר הכי שימושי בתיק הטיולים. אז מה צריך? מגבת ישנה, חוט ומחט, שרוכים או סרטים צבעוניים, מוצרי רחצה לטיול ועיפרון. ועכשיו כשיש כבר הכל, אפשר להתחיל. מקפלים את המגבת לאורך לגובה של כ-14 סנטימטר, משאירים אורך כללי של כ-10 סנטימטרים נוספים. תופרים ומחברים מימין ומשמאל כך שיווצר כיס. אפשר גם להשתמש בדבק בד אם התפירה מפחידה אתכם. נשים לכיס את כלי הרחצה שרוצים לארוז, מברשת, משחת שיניים, סבון או שמפו קטן, מברשת שיער וכל השאר. מודדים ומסמנים את הרוחב של כל מוצר ומוצר, תופרים או מדביקים לאורך, כך שיווצר כיס קטן עבורו. מוסיפים זוג שרוכי קשירה צבעוניים במרכז הגובה של התיק באחד הצדדים. גם השרוכים יכולים להיות עשויים מבד ישן או מנעל שכבר אין בצורך. מגלגלים, אורזים וקושרים. יוצאים לטיול, מצטחצחים ומתנגבים בחלק החיצוני של תיק הרחצה המעולה שיצרנו לבד. ואם התיק מתלכלך בשטח, אין בעיה, אפשר לחבס גם אותו. שומרים על הסביבה, ממחזירים ונהנים.